נושא שמדבר לכולנו, אם תשאלו אותי, עגלות קפה שוות בצפון, שגם עושות לנו טוב וגורמות לנו לחייך, אז כדאי לכם לשמוע מה שיש למיכל ספיר, מייסדת ובעלים קופי טרייל, לספר לנו. בוקר טוב. לי כבר פוחת הסטרס כשאני מגיעה לעגלת קפה, אני מרגישה במיני חופשה. אז זהו, אז קודם כל, הקשבתי לך מקודם שדיברת, מזג האוויר מדהים. נכון. כאילו, בואו נתחיל מזה, מזג האוויר מדהים לטייל, לא חם מדי. יהיה, כן. לא קר מדי, לא ירד גשם, לא חום יולי-אוגוסט. נכון. באמת, מאי זה באמת, יש לנו חודש נורמלי אחד בשנה. וגם הטבע בשיאו, עכשיו בואו נגיד את האמת, אנשים לא טיילו בגלל הסבב האחרון באיראן, עם איראן, אז הטבע נקי. כאילו, כיף גם להגיע ולראות את הפריחות ואת הנחלים. הצלחת למצוא יתרונות. בדיוק. כן. אז עכשיו, צפון שלנו, בואו לטייל בצפון, בואו לפרגן. אתם יודעים, לקפוץ לצפון זה נסיעה לחול. הנה, אנחנו כבר רואים אותך באיילת השחר. בדיוק. העגלה הראשונה שאני רוצה להמליץ עליה, קוראים לה דוידקה. היא נמצאת בקיבוץ איילת השחר, מאוד קרוב לכביש 90. עכשיו, הסיפור פה, יש פה שני חבר'ה מהקיבוץ, שני חברים, יובל שאולי, שניהם עם רקע קולינרי, יובל יש לו קייטרינג, שאולי הוא בעצם בעל יקב. הם חברו בעצם לפתוח אגד קפה בקיבוץ שלהם. העגלה נמצאת במרחב של הכניסה, איפה שבית העם. בית העם זה מוסד מיתולוגי בקיבוץ, זה היה ככה המוסד התרבותי הראשון בגליל. סבא של יובל, דוד, של שמו העגלה, דוידקה, הקים אותו, ניהל אותו, הגיעו לשם המון אומנים גדולים. זה באמת ככה שילוב של זיכרון אישי ואוכל טוב. העגלה הזאת, מה שמיוחד בה, שיש בה גם הרבה מנות לנמנעים מגלוטן. אחת המנות שאני רוצה להמליץ עליה, שבאמת אפשר לקבל אותה גם בכריך וגם בצלחת, זה כריך דוידקה, אוקיי? ככה מחווה יפה לסבא, שזה בשר מפורק, עם ירקות צלויים, וחרדל, וסלט ירוק, ומה שכיף זה שבאמת אפשר לבוא ככה לפינה בצפון, ליהנות ולהמשיך לטיול, קרובה למלא מסלולי טיול, אנחנו היינו שם והמשכנו אחר כך לאגמון החולה. פשוט כיף, לשבת רגע עם ילדים, דשא גדול, יש מחצלת, גם אמהות יכולות להגיע. כיף גדול לעצור. במלחמה הם היו בהתחלה סגורים, הם היו 2.5 סגורים בסבב האחרון, ואחר כך הם נפתחו, אמנם בתפריט מצומצם, ועכשיו הם מחכים, פשוט מחכים שיבואו אליהם. אז בואו לפרגן. היי, נראה כמו אווירה נעימה שם. מאוד. העגלה הבאה זה עגליו, נמצאת בעמק יזרעאל. דיברתם מקודם עם איזר, שמעתי, הולך להיות שם פסטיבל גדול. עגלה שנמצאת בקיבוץ הסוללים, חוגגת עכשיו שנה. תחשבו, היא רק נפתחה לפני שנה, לפני שני הסבבים. הקימה אותה גליה, שהיא קונדיטורית, גם מגיעה עם רקע קולינרי מאוד עשיר. יש לה כל מה שהיא מכינה בעגלה, שילובים מאוד מעניינים, בכריכים, מביאה מאפים ממאפייה שהיא עבדה בה. אז ככה, מאפים טריים כל בוקר, זה בנוף כזה פסטורלי, יש כמה... אני אוהבת לראות, יש שם גלגלים כאלה גדולים, שזה על זה צינורות השקיה ככה ברקע, הילדים יכולים להסתובב חופשי. זה כיף, לטפס עליהם ויגידו להם, אל תטפס, והוא יטפס בכל מקרה, זה נחמד. אמרתי לך לא לטפס. בדיוק, אמרתי לך שאתה תיפול וכך. נכון. יש שם גם ג'חנון מהמתכון הפרטי של סבתא של גליה, הייתה מכינה, אנשים הרבה פעמים מחפשים, אוהבים, היא פתוחה בשבת, היא קרובה למלא סינגל של אופניים, כל רוכבי אופניים מכירים, זה מאוד מוכר, סינגל שמשית ונחל ציפורי ויער הסוללים, כיף לטייל שם באזור, גם אנחנו היינו בגן לאומי ציפורי, הכל ירוק, תצפיות מדהימות, העמק עכשיו ירוק, באמת, תבואו, תהנו, פתוחה, כאילו, כל ימות השבוע, אבל גם בשבת, זה יתרון גדול, והמנה שאני ממליצה עליה זה הכריך כרובית צלויה, מדהים, תחשבו כאילו, לא חשבתם פעם על כרובית בתוך כריך. כמו סטייק כרובית כזה. בדיוק, זה מגיע כזה ממרח סלק וננה, בדיוק, ממרח סלק וננה וסלט, ועלים ירוקים בפנים, מאוד טעים. כל הטוב הזה בכריך. כן. אוקיי, נלך לקיבוץ עמיעד. נכון, בעמיעד יש לנו סיפור מאוד מעניין. קייטי וקרן המקסימות, הם בנות הקיבוץ, הם גדלו ביחד, חברות ילדות, הקימו ביחד את עגלת הקפה שצמודה ליקב עמיעד, לא ליקב, סליחה, כן, יקב יש שם צמוד לעגלה, שקוראים לה פטפוטים. עכשיו, הסיפור של פטפוטים זה כזה דבר. קרן חקרה לפני המון שנים, גילתה את דגן הקוסמין, הבינה שהוא דגן שיותר בריא, שיותר קל לנו לעכל אותו, והתחילה לעפות בבית, ואנשים התלהבו. מאפייה בבית זה צמח, ב-2010 הקימה מאפייה, מזה זה צמח, וב-2016 הם הקימו מאפיית פטפוטים, שנמצאת באזור התעשייה בדישון, לא בדישון, סליחה, בדלתון,
דלתון זה מאוד קרוב לגבול, אז תבינו גם מה זה אומר עכשיו עם כל הסיפור של המלחמה. כן. ובעצם עגלת קפה משלבת גם כל מה שעגלת קפה, וגם עם מוצרים מהמאפייה. זאת אומרת, הכל שם 100% קוסמין. כן, זה מדהים, כי גם מגיעים לשם אנשים שסובלים מכל מיני מחלות, קרון, קוליטיס, סכרת, אנשים גם כן שהם נמנעים מגלוטן, כי בקוסמין יש אחוז מאוד נמוך של גלוטן. אז יש אנשים שזה ככה בסדר להם לאכול את זה, ובכלל, אני רוצה להגיד, זה גם לא רק על טהרת הבריאות, זאת אומרת, זה בריא, אבל גם טעים, אוקיי? וזה כיף, אנחנו יצרנו לשם בדרך שנסענו לחופשה, אז קנינו לנו גם פינוקים שיהיו להמשך החופשה, אם זה קרקרים, וגריסטיני, ועוגות, ועוגיות, כל הדברים האלה שהם מוצרים של המאפייה, אפשר לקבל אותם, לקנות אותם בעגלה. ממש על הדרך, זאת אומרת, היא צמודה, כביש 90, צומת עמיעד. המנה שאני ממליצה עליה זה הטוסט, כמו שאתם רואים עכשיו בתמונה, טוסט פרצל, פרצל שהוא גם 100% קוסמין, עם גבינות מהגליל. גם חשוב לי להגיד שהם היו פתוחים. הם היו פתוחים בסבב הראשון, בעיקר בשביל החיילים. קרן אומרת שבאו חיילים כל יום והם הפכו כמו למשפחה. אוקיי. אז כיף לפרגן להם. מיכל, תודה. היה לנו דוידקה בקיבוץ איילת השחר, אגליו בסוללים ופטפוטים בעמיעד, אז צאו, תתאמו. וכל העגלות כמובן אפשר למצוא עליהם את המידע בקופיטרל, הם יכולים לעשות סינון של הצפון, יש בתוך זה גליל עליון, גליל מערבי, עמק יזרעאל, בפשטות ובקלות, לבוא ולפרגן לצפון. תודה רבה. וליהנות ולאכול. רבה. תודה. על הדברים האלה.